שלום כולם, כאן בועז פיילר ואני כאן עם התחזית האסטרולוגית היומית ל-19 בספטמבר 2016. אז ככה, הירח בשור, אני מאוד אוהב ירח בשור, זה ירח שנחשב נעלה באסטרולוגיה המסורתית, ירח שבו אנחנו יכולים ליהנות יותר, זאת אומרת, זה זמן שבו הקשר שלנו אל החושים הוא חזק יותר, זה זמן שבו אנחנו יכולים ליהנות יותר מהטבע ומהבריאה, מאוכל, משתייה, ממגע, מאסתטיקה, מיופי. ואותו ירח היום גם נמצא בצמידות אל סרס. סרס שהיא אלת התבואה, אלת הטבע, אלת הפריון, שנותנת את הפירות על פני הארץ והתבואה ומפריחה את הפרחים כל אביב. אז החיבור הזה הוא מאוד פורה, והחיבור הזה הוא מאוד יפה, והחיבור הזה יכול להיות גם מאוד נעים. הדבר היחידי שיש גם 150 ליופיטר, וזה אומר, חבר'ה, תעצרו קצת. זה לא זמן לאכול ביס אחד יותר מדי, זה לא זמן לנסות לקבל את, לקחת את הכל פנימה בבת אחת. לאט לאט. אם אתם רוצים ליהנות מזה לאורך זמן, אל תאכלו את כל ההוגיות בבת אחת, אל תאכלו את כל הסוכריות בבת אחת. אז באמת היום, להסתפק במועט ולהעריך אותו, והתמורה של זה יכולה להיות מאוד מאוד גבוהה. בלילה יש משושה לנפטון וזוויות יפות לדרקונים, זה יכול להיות ערב נהדר בכל מה שקשור לפרויקטים אמנותיים או רוחניים ובכלל לקשר עם המוזות. מרקורי נמצא גם במשולש לפלוטו, אמנם ברטרו, אבל במשולש לפלוטו זה עושה את התקשורת שלנו אינטנסיבית ועמוקה יותר ואמיתית יותר בהרבה אופנים. אנחנו יכולים להשתמש בזה לטובתנו, לשינויים חיוביים במערכות יחסים. ונוס עדיין במולות לאורנוס, שינויים חיוביים בתוך מערכות היחסים שלנו, התחדשות, ככה עזיבה של דפוסים ישנים והחלה של חדשים, דרך תקשורת. הוא במשושה למרס, היא נמצאת גם הוונוס הזאת, ולכן יש שם הרבה מאוד אנרגיה, ואנחנו יכולים להיעזר באנשים אחרים גם כן, לקבל עצות טובות, ולעשות דברים לא לבד, אלא ביחד בצורה הרבה יותר עוצמתית. אז זה הכל, פחות או יותר לעכשיו. תודה רבה שהקשבתם, שימשיך לנו שבוע מצוין. כאן בועז פיילר, להתראות.